כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן לעבר מה שכבר מזמן הפך סיפור ישן, רחוק מכאן. פוסע צעד קטן עושה תבלתי יומה מכל האנשים ונפרד מאוד. פוסע צעד קטן עושה עיניו ולב בעת וכל עזרת ועם ושתי עיניים בכל. זה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל חזור בבטן שתמיד ממשיכים שם. זה מתחיל ממני, זה ממשיך אליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון, זה ממשיך למציאות. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד, זה ממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד קובר לאנושות כולה. כשאדם אחד, יחיד ומיוחד, פוסע צעד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לו אפשרי, למין סיפור מקרי. פוסע צעד קטן עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בוקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל בדמיון וממשיך למציאות. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד עובר לאנושות כולה. יש 1000 אנשים ולכולם דעות, 1000 מתלבטים אם לחיות או להיות סתם בן אדם, כלוא בין החומות של הפחדים שלו, של אנשים שלא העזו לנסות. תהיה האיש שלא פחד, שלא חשב יותר מדי מה יאמרו ואם כדאי. הכוונה תהיה לך כיוון, האמונה תיתן לך אמון בדרך. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם. זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות. זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה.